והיה ביום ההוא ביום בו גוג על אדמת ישראל נאום אדוני אלוהים. תעלה חמתי באפי וקינאתי באש עברתי דיברתי. אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל, ונשפטתי איתו בדבר ובדם ובגשם שוטף ואבנה אל גביש. אש וגופרית אמתיר עליו ועל אגפה ועל עמים רבים אשר איתו. והתגדלתי והתגדשתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני אדוני. אז היום השיעור שלנו יהיה על מלחמת גוג ומגוג. שיעור מבעיל קצת, מפחיד, אני אצנזר כדי שלא תפחדו, אז אני אצנזר קצת מהחומר, אבל אני בטוח ששמעתם הרבה שיעורים, כי זה נושא מאוד מעניין ומאוד מרתק, אז הרבה דברים לא תמיד מדויקים, ולכן אנחנו ננסה לדייק היום את הדברים, ולעשות קצת סדר בכל המהלך האירועים העתיד לקרות. אז זה לא עתיד לקרות בעתיד הרחוק, אלא זה הולך ומתקרב, אז כמה מתקרב? לא יודע, אבל זה מתקרב. אני לא אוהב לתת תאריכים, אני חושב שאסור לעשות את זה גם, ואני הערכתי בשו"ת מרכבות תרגמן בחלק ה' התשובה הראשונה בחושן משפט, שאסור להגיד תאריכים. גם להגיד דמויות זה לא מדויק. למה, מאיפה אתה יודע? זה שאובמה דומה לפרעו, מביאים לך איזה אחד שהוא כאילו זה דמות של פרעו תות הנחמון באיזה מוזיאון, ושמים את הפרצוף של אובמה ואומרים זה הוא. אז זה דוחק עצום, אין לזה רגליים ואין לזה לא שורש ולא ענף ולא ראיה. אבל כן אנחנו ננסה לבאר את הדברים קצת יותר, אולי לשער מדעתנו דברים שדומים, דברים שנראים, וננסה לעשות סדר. אז קודם כל המנהיג יקראו לו גוג. המנהיג הזה שעתיד לבוא על עם ישראל קוראים לו גוג, השם גוג זה לא השם פרטי שלו, ולכן כשג'ורג' בוש שלט בארצות הברית, באו כל מיני בעלי פרפראות למיניהם ואמרו הנה ג'ורג' זה גוג. מה זה ג'ורג'? תוריד את הג'י יצא לך גוג. אז זה גוג. אלה דברים בטלים חסרי שחר, אין להם שום ענף וראיה בכלל בתורה. גוג זה שם ניקניים שהשם נותן לו, זה שם שלו, הנשמה שלו, לא השם של הגוף שלו. יכול להיות יקראו לו אובמה, יכול לקראו לו טראמפ, יכול להיות יקראו לה קונדוליסה, ואני אמרתי כבר שגוג זה לאו דווקא צריך להיות גבר, יכול להיות שזאת אישה. אין לנו שום ערובה, אנחנו לא מוצאים בשום מקום. זה שהנביא קורא לו בלשון זכר, אז מה אם קורא לו בלשון זכר? הרבה פעמים לשון זכר ונקבה מתחלפים, ולכן אין לנו מושג מי זה גוג כרגע. אבל גוג זה לא שם של הבן אדם, ולכן כל אותם פרפראות למיניהם שאנשים יחפשו לכם, תראו, אובמה בקפיצות של כך וכך יוצא גוג ומגוג. והוא בגימטריה, ואם לא, תוסיף עוד כמה טילים, אז באמת יהיה באותה גימטריה. ואם לא, אז נו מה, איזה דברים אלה? ככה לומדים תורה? זה תורה? לא היה איזה מישהו פעם אמר קוגל גימטריה שבת, אמר לו באמת? אמר לו לא, תאכל עוד קצת גוגל יהיה גימטריה שבת. זה לא עובד ככה, יש לנו תורה, יש דרכים, ולכן בפרפראות ורמזים וכל מיני סוכריות למיניהם, אני מודה, אני מסכים שבאמת יש את החלק הזה של התורה שנקרא רמז. אבל מכאן עד להלעית את כל הציבור שעוד שנתיים ימים תפרוץ מלחמת גוג ומגוג. על סמך מה? על סמך איזה קלסטר פנים או על סמך איזה גימטריות שעשית ופרפראות? איפה התורה שלנו? אנחנו צריכים את הדברים האלה, יש תורה, והיום אנחנו נלמד, נראה קצת דברים יותר בשרניים מאשר כל מיני פרפראות למיניהם. אבל גוג זה המנהיג, שם של המנהיג, הנשמה שלו. ולכן גם אם לא נמצא בכלל בגימטריה שלו, שזה גוג, אובמה, גימטריה גוג, או גימטריה קטנה, או גדולה, או דונלד טראמפ, או כל מיני כאלה, זה לא מקשה בכלל על התורה. לא צריך למצוא את זה. אנחנו לא חייבים למצוא את השמות שלהם, לא בדילוגים ולא בקפיצות ולא בגימטריות ולא ברמזים, לא בסופי תיבות ולא ראשי תיבות, אלא גוג זה הנשמה, זה השם של הנשמה. מגוג זה הארץ שלו. כך קוראים לארץ, ככה מתנבא הנביא יחזקאל, בן אדם, שים פניך אל גוג, ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל וינבא עליו. גוג זה השם של הבן אדם, של הנשמה שלו, מגוג זה הארץ. אז היום אנחנו לא מכירים שום ארץ שקוראים לה מגוג, מישהו מכיר מגוג? לא מכירים. אבל התורה, הנביא ראה שכך קוראים לה ארץ. כשיבוא גוג ומגוג ויפתחו לנו ארובות השמיים ונערות בינה ישטפו אותנו, אז נבין שרוסיה קרא לה הנביא יחזקאל מגוג. או ארצות הברית, או גרמניה, או איראן, מה זה משנה?
אבל גוג ומגוג, גוג זה המלך ומגוג זה החבל ארץ, אנחנו לא יודעים בדיוק מי זה החבל ארץ, איזה חבל ארץ ומי זה, מי זה המנהיג. אברבנאל כותב, מה זה מגוג? למה קרא לו מגוג? מלשון נמוגו כל יוש וכנען. נמוגו זה פחד, זה אימה, זה רטט, זה זיע. ככה כשהגיע גוג ומגוג עם כל העמים אשר אימו לצוות על ירושלים, כולם תאחוז אותם אימה יראה ופחד. רבי חיים משה לוצאתו היה גדול המקובלים בדורו, והוא העיד על עצמו בגודלו שהוא למד עם אליהו הנביא כל יום, ולמד איתו חברותה עם אליהו הנביא, ואחר כך הוא העיד על עצמו שהוא למד עם נשמות מגן עדן. הוא היה גדול הדור בתקופה שלו, הרמח"ל, עד שהגר"א אמר, אם אני הייתי בתקופה של הרמח"ל הייתי נוסע מפליג את כל הדרך מווילנה עד לטבריה כדי לשמוע מוסר מרבי חיים משה לוצאתו. הרמח"ל היה גדול הגדולים, ויש לו ביור על התורה, פרשת בלק. אני מצאתי שהוא כתב, מלחמת גוג ומגוג היא השליטה האחרונה שעשה מחמם יחשוב לשלוט על העולם. אז עשה מחמם רואה שקלטה אליו הרעה, אדם שרואה שקלטה אליו הרעה מוציא את כל הנשק, אין לו מה להפסיד, תמות נפשים פלישתים. אז הוא מוציא את הכל ומשתגע ומשתולל, ולכן המלחמה האחרונה היא מלחמה רוחנית. הוא כותב, זה יהיה הבירור האחרון מכל הבירורים של הגלות. אז יוצא השמרים של הקליפה. עשה מחמם הוא כלום, חלשלוש. אבל תבוא למדיות, למדיות תף, זאת הרעיה של עשה מחמם. יש למדיות, למדיות תף, בחינת מלכות ויש בחינת בינה. בבינה יש את השמרים של הבינה, זה הקליפה הקשה, הקשה, זה יהיה הבירורים הסופיים, זה המלחמה האחרונה. לכן המלחמה האחרונה היא מלחמת, מלחמה למעלה בשמיים כמו על הארץ מתחת. לא ככה היה אצל משה רבנו. מה אומר משה ליהושע? בחר לנו אנשים, צא ילחם מעמלק, מחר הנני אנו הולכים לצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. מה הוא אומר לו שמה? הוא רוצה לגלות לו, רוצה לומר לו, תדע לך, המלחמה האמיתית שמיים ממעל, לא על הארץ מתחת. למעלה, גם מלחמת גוג ומגוג, המלחמה האמיתית היא למעלה. סמך מן יצא להילחם בכוחות הקדושה, וכאן למטה זה רק המרכבות שלו. כשהוא יכנס לירושלים, ותכף אני אדבר על כל המהלך של המלחמה, אני אעשה לכם סדר בכל העניין של המלחמה. כשהוא יכנס לירושלים, סמך מן הרשע נכנס לירושלים של מעלה. הכל המלחמה, הכל זה מה שקורה כאן, זה רק המרכבות של מה שקורה למעלה בשמיים. ועכשיו, המפרשים אני מצאתי, שלוש מטרות כתבו למה הקדוש ברוך הוא צריך את המלחמה הזאת. למה לא יכול לבוא בקלות? ברחמים גדולים הקבצך. לא ככה כתוב שהקדוש ברוך הוא יקבץ אותנו ברחמים. מה צריך מלחמה? למה פחד ואימה ורטט וכל מיני מלחמות ומתים והרוגים ופצועים ומסכנים ונעדרים? מה צריך מלחמה? אז המפרשים כתבו שלוש סיבות. סיבה ראשונה, גילוי וקידוש שמו בעולם. על ידי האותות והמופתים שהוא יעשה בשמיים, ונשפטתי איתו בדבר, בדם, בגשם שוטף, אבני אל גביש, אש וגופרית, המטיר עליו ועל הגפה ועל עמים רבים אשר אימו. הרמק כותב שכל עשרת המכות שהיו במצרים זה כלום לעומת מה שעתיד להיות. זה היה רק מה שנקרא הטריילר, הפרומו. אחר כך מה שעתיד להיות שם בגוג ומגוג, על ידי האותות והמופתים קידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לקדש את השם שלו פה בעולם, ואנחנו בעוונות הרבים מחללים מצעד הגאווה בירושלים. ברוך השם, כל שבוע נתפס חבר כנסת אחר, כל שבוע פעם משהו אחר. איזה שם שלנו מחולל בגויים? הנה בבית האבות הזה בחיפה, שהם תפסו את העובדים מרביצים מכות רצח לסכנים. מי הלך להתלונן על זה? הערבים שעובדים שם. איזה חילול השם, הערבי יותר הומני ממך? אבל אלה שהרביצו היו רוסים. אולי רוסים, אולי כן רוסים, צ'ילי מילי, אני לא יודע. אבל לפחות מה שאתה רוצה, אולי יהודים. אבל לפחות אתה רואה מכאן שהשם של הקדוש ברוך הוא מתחלל בגויים. בעוונותינו הרבים, יש לי הרבה מה להגיד, אבל לא רוצה לקטרג על עם ישראל. לאיזה שפל ירדנו תחתית השאול. יש מקומות באירופה לא רוצים להכניס ישראלים לבתי מלון, בגלל שהם מרוקנים את כל החדר. מפתח שוודי הם מביאים להוציא את הברז, כי שילמנו. נו מה, לאן הגעת? ואיפה סייע מלאה עוונות גזל מקטרג בראש? איפה זה? איפה האימא? איפה? אתה תחזור בגלגול בשביל ברז. עוד הפעם תחזור לגלגול. מי רוצה לחזור בגלגול עוד הפעם?
רק בשביל הממשלה הזאת לראות את הפרצופים היפים שלהם עוד הפעם, לא שווה לחזור בגלגול עוד הפעם לעולם הזה. נו מה, מי צריך את זה? ולכן התגדלתי, התקדשתי, נודעתי לעיני גויים רבים ויד ארוכי אני אדוני. הקדוש ברוך הוא רוצה לקדש את השם שלו שאנחנו חיללנו אותו, וכיוון שאנחנו חיללנו את שם השם, הוא רוצה לקדש את השם שלו והוא צריך מלחמה, כי על ידי מלחמה השם של הקדוש ברוך הוא מתעלה, השם יש מלחמה. עכשיו אתם תבינו את הגמרא בפסחים קי"ח עמוד א', אמר רבי יוחנן, לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד. זו מלחמת גוג ומגוג. מה זה קשור הפסוק למלחמת גוג ומגוג? לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד. איך זה קשור למלחמת גוג ומגוג? מה שאמרתי עכשיו זה קשור. הקדוש ברוך הוא רוצה לרומם ולהשיא את השם שלו למעלה. אז מה יעשה? לא לנו, לא כי מגיע לנו, אלא לשמך תן כבוד, על ידי זה שאתה תצא. ויצאתי ונלחם אדוני ביום ההוא כיום מלחמו ביום קרב. וכשהוא יבוא, זה יהיה מלחמה מפחידה. זה לא יהיה כמו המלחמה אצל החשמונאים, שהחשמונאים נלחמו והשם נתן להם שהשכינה תהיה בחרב שלהם ותהרוג את האויב. לא, זה לא יהיה כמו מלחמת ששת הימים, יום הכיפורים, שהשם נלחם לנו ואנחנו כאילו שיחקנו אותה, כאילו אנחנו נלחמים, ואז צהל, האפוריה הצבאית, הרימו את הראש שלהם, תראו מה אנחנו מסוגלים לעשות. כל הצבאות הערביות מסביב לא הצליחו להפיל את המדינה. מי נלחם? השם נלחם לכם ואתם תחרישון, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אז אני אביא עליכם מלחמות. ולכן במלחמה הבאה בגוג ומגוג, זה לא יהיה מלחמה שאנחנו נלחם והשם ישלח ברכה והכל מוסווה בתוך הטבע. אלא זה יהיה מלחמה שכל מי שיש לו שכל בקודקודו יראה שיש כאן יד משגיחה עליונה. יראה פתאום פאק יופל פה טיל ונופל על ההוא עשר, יפול מצדך אלף רובבה מימיניך ופתאום אליך לא ייגש. איך יש מציאות כזאת? ותכף אתם תראו שזה יהיה מלחמה כימית, בלתי קונבנציונלית, אחד לוחץ את היד שלו וידו הייתה, עלתה בידו, והעמק בשרו אצל זכריה י' ד' והוא עומד על רגליו, הבשר נמס כמיים, הוא לא מספיק ליפול והבשר נמס. עמק בשרו והוא עומד על רגליו, לא הספיק ליפול. מרוב שזה יהיה חומרים כל כך בלתי קונבנציונליים, כל מיני חומרים כימיים, הבשר נמס, הכל נמס. מים זה לא מלחמה כימית, חומרים רדיואקטיביים. תכף אנחנו נדבר איך ניצלים מזה. אבל סוף סוף זה הדבר הראשון, מטרה הראשונה שהשם עושה בעולם את המלחמה הזאת, גילוי שמו הקדוש בעולם. מטרה שנייה, פיראון מכל הרשעים שהצרו לישראל בכל הדורות. מה אתם חושבים? אוכלים והם לא משלמים? העולם הזה הפקרות? העולם הזה לא הפקרות. אז שיפרע מהם בגיהנם. למה מביא אותם לכאן? ולמה מביא אותם לירושלים? אלא מקום הרשע, שם יהיה, מקום המשפט, שם יהיה הרשע. מקום הרשע, שם יהיה המשפט. איפה הם חטאו? בעולם הזה, יחזרו ויקבלו את העונש שלהם בעולם הזה. איפה חטאו? בקפריסין? בסנדיאגו? לא, חטאו בירושלים, את כולם הוא יביא לירושלים ויהרוג אותם במקום שהם פשעו לו. ייקח מהם נקמות על מה, על, במקום שהם פשעו לו. ולכן את כולם הוא אספתי את הגויים על ירושלים למלחמה. את כולם הוא מביא כאן לירושלים וכאן יהיה הקרב הגדול. כל אלה שהצרו לישראל, ליל הבדולח, השבת השחורה, הסופות במדבר ברוסיה, הפרוגרומים, האנטישמיות, השואה הארורה, כל השש מיליון, הכל הקדוש ברוך הוא יוצא להילחם איתם. יש לו פורפירה אילאה קדישה, חלוק של הקדוש ברוך הוא מלא בדם של ההרוגים. והקדוש ברוך הוא עם החלוק שלו, כל השמות של הנשמות נמצאות בחלוק שלו. זה לא סתם נשמות על הקריית ושם. זה נשמות על החלוק של הקדוש ברוך הוא מתתקף נקמה וזעם על מה שעשו לבנים שלו ויוצא להילחם עם החלוק הזה. מי זה בא מאדום חמוץ בגדים מבצרה? מי זה חמוץ בגדים? הקדוש ברוך הוא כאילו הבגדים שלו אדומים. מדוע אדום לבושך ובגדיך כדורך בגת? אנשים שדורכים בגת, אז העסיס של הענבים ניתז להם על הבגדים. שואלים אותו הקדוש ברוך הוא, את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגת? אומר להם, פורה דרכתי לבדי ומעמים אין איש איתי. אני לבד יהרוג את כל העמים. ייפרע מהם על מה שעשו, ואין איש איתי. מי יכול עליי? מי זה אמר וישם לו ציווה?
הוא כוח, הוא העוצמה, הוא היכולות, מישהו יכול עליו? מה שהצרו לישראל, מה שהחריבו את הבית שלו בפעם הראשונה, בפעם השנייה, את ביתר, את חכמי יבנה, כל מה שעשו לעם ישראל בכל הדורות, שמימותי חלוך, חורבן ביתו, חילול שמו הגדול, השם יפרע מכולם. וכך כותב הזוהר פרשת אמור דף פי ח' עמוד ב' חמוץ בגדים מבוצרה בגין דמיני נפקו אוכלוסין דעל מלאכי לנעל ירושלים. בגלל שמבצרה, בגדד, עיראק, יצאו הישמעאלים הארורים להחריב את בית ראשון, אינון שאו לאוקדה היכלה, הם שרפו את ההיכל, איהו אוקדה נשמתהון. ישרוף אותם ואת הנשמות שלהם, אלה שהרשעים הארורים מבצרה, כל האלה שהחריבו לו את הבית, כל המחבלים. לא מדבר על כל הגויים, יש גויים שלא עשו כלום, מה הם אשמים? מדבר על הרשעים פה, הגויים הרשעים. ובני אדום מפגרים שורין, ובבית שני כותב הזוהר, היו יותר רשעים. בית שני בני אדום לא נרגעו עד שהרסו את כל החומות של ירושלים. אמר שמו ישמעאלי הזה נבוכדנצר הרשע, אריה עלה מסובכו. כשהוא עלה, החריף את הבית, השאיר את ישמעאל בן מתניה והלך לבבל. אחר כך בא, השאיר את גדליה, אחרי זה ישמעאל הרג אותו. עד היום יש לנו צום תענית גדליה על זה. אבל הוא לא החריב את כל ירושלים, רק את בית המקדש. אבל בית שני, טיטוס הרשע כשבא עם הליגיון העשירי, וזה לא סתם הליגיון העשירי, עד היום מי שנכנס לתוך מנהרות הכותל, יש שם חריטה בלטינית. הליגיון העשירי זה הליגיון שעלה להר הבית והחריב אותו, כי הם באו המון המון צבאות להחריב את ירושלים, ולא סתם הליגיון העשירי דווקא הוא עלה להחריב את הר הבית, כי עברו על 10 דיברות, אז דווקא הליגיון הזה עלה להחריב את ירושלים, את הר הבית. כשהם החריבו את הר הבית, הם לא נרגעו. את כל ירושלים סיון כשדה תחרש, הורידו את כל האבנים של הבתים, של החומות, שלא יישאר זכר מירושלים. ובני אדום מפגרים שורין, רמו אב מיסודה. הדאוד הכתיב זכור אדוני לבני אדום, האומרים ארו ארו עד היסוד בה. מה זה ארו? עניין של השחתה. היו צועקים, ככה היו עושים אחד לשני, יאללה, טטטטטט, והיו מורידים את כל האבנים של ירושלים מפרקים. בגין דה, בשביל שעשו את זה, עתיד הקדוש ברוך הוא להתפרע ממניהו. לא רק מהמנהיגים. כל החיילים, כל מי שערים אבן אחת ופירק אותה, כולם יחזיר אותם לירושלים. עכשיו, מה הפשט יחזיר אותם לירושלים? הם מתים, הם בגיהנם, איפה הם עכשיו? אומר הזוהר בשלח דף נ"ח, תחזיקו חזק, תראו איזה יופי הזוהר הזה, דף נ"ח עמוד ב', את כולם השם יביא בגלגול בדור האחרון. ואת כולם הוא יעשה ראשים של האומות. היינו, הראש האומה של בבל, היום הנשמה שלו זה נבוכדנצר. ראש האומה של אדום, הנשמה שלו יהיה טיטוס. ראש האומה, כל אומה שיצר על ישראל, מחזיר אותם בגלגול, מוציא אותם מגיהנם, מביא את כולם פה, מרומם אותם, נותן להם עוז וממשלה ותפקיד, מבלבל אותם ומחזיר את כולם, מביא אותם כולם לירושלים להיפרע מהם. וזה מה שכותב הזוהר, אמר רבי שמעון. זמין קודשה בריחו לאחיה לכל אינון מלאכין דעקו לישראל ולירושלם. עתיד הקדוש ברוך הוא להחיות את כל הרשעים. להחיות הכוונה בגלגול פה, לא הכוונה בתחיית המתים. שיצקו לתחיית המתים, נראה לכם. אלא הוא יביא אותם בגלגול. לאנדריאנוס, שהחריב את ביתר 52 שנה אחרי החורבן. ללופיונוס קיסר, שהרג את 10 הרוגי מלכות. נבוכדנצר, החריב בית ראשון. טיטוס, החריב בית שני, סנחריב, הגלה את השבטים, וכל הרשעים במהלך כל הדורות, היטלר, סטלין, טרוצקי, כל מיני שמות של מלאכי חבלה, את כולם השם יביא בגלגולים, ולכל שאר מלאכים דאמין דהחריבו ביתה, כל מי שהחריב את הבית שלו, הוא לשלטה לאון כקדמיתה, ייתן להם ממשלה כמו שהיו בהתחלה ממשלה. מה, תביא נבוכדנצר שיהיה מטאטא רחובות? נביא אותו, נרים אותו לעולם הזה. נרים אותו שיהיה ראש בבל, ואז נחזיר אותו לירושלים איפה שהוא חטא לי, ושם אני אפרע ממנו.
התכנסו למעון שער עממין, כולם התכנסו לירושלים, וזמן קודשה בריחו להתפרע מיני ובית גליה סחרני ירושלים. הקדוש ברוך הוא סביב ירושלים יפרע מהם בגלוי. מה זה בגלוי? שיראו שזה יד השם. הדאוד הכתיב וזאת תהיה המגפה אשר יגוף אדוני את כל העמים אשר צבעו על ירושלים, מדקדק רבי שמעון בזוהר. יצבעו! מה זה צבעו? אלה שכבר צבעו על ירושלים בעבר, אני מחזיר אותם עוד הפעם כדי להיפרע מהם. זה התירוץ השני למה צריך את המלחמה. הראשון היה למה? למה היה הראשון? גילוי שמו הקדוש ברוך הוא בעולם. טעם שני, פיראון מרשעי אומות העולם. טעם שלישי, לצרף את ישראל. היום בעוונות הרבים יש לנו הרבה צ'ילימילי בתוך העם. הרבה מאוד, כאלה שקוראים עצמם יהודים. יש גרי צדק שהם לא צדק, הם גרי שקר, שסתם מתגיירים בשביל ממונות, בשביל טובות, בשביל להתחתן עם ההוא. היום בעוונות הרבים, אתם יודעים, 8 מתוך 10 יהודים בארצות הברית מתחתנים עם גויות. כל הזרע שלהם גוי. מה תעשה? ואז הוא מרגיש ככה רגשות אשמה, הולך מגייר אותה אצל הכומר הרפורמי. מה זה הרב הרפורמי הזה? שהוא בעצמו, הוא הכומר, הוא הרב, הוא השטן, הוא הסמכמם, הוא היצר הרע. מי יתיר דבר כזה? אתם יודעים שכל מה שעושה רפורמי, אין לו שום תקפות ביהדות, להלכה. אין שום תוקף. אין תוקף. רב רפורמי מגרש, היא עדיין אשת איש. מה הוא מגרש? מה הוא מבין בכלל? כל שאין לו, אין לו ידיעה בגיטין, לא יהיה לו עסק עמהם. הוא לא יודע בטיב גיטין. והוא מקדש שום דבר. לכן הרבה פעמים אנחנו מוצאים ספק ספקות שהיא כאילו אשת איש, אבל זה היה רפורמים והיו פסולי עדות, אז אנחנו מצרפים כל מיני ספקות כדי שהיא התחתנה אחר כך עם מישהו אחר, הביאה ילדים, שלא נעשה את הילדים המזרים שהיא אשת איש. אז אנחנו מצרפים, אחד הצירופים, רפורמי קידש אותם. נו, אז יש מלא גרי שקר. יש גויים ממש שמדברים מעברית. עלו כל מיני גויים, אנשים רוצים ילדים. אלה מהמצעדים גם כן לפעמים רוצים ילדים, הם לא יכולים, מה יעשה? מה יעשה? אז מה הם עושים? הם הולכים לחוץ לארץ, מביאים משם ילדים, מביאים גויים, ילד גוי, מביאים ילדים ומגדלים אותם פה בארץ. איזה עוול גדול, אני לא מבין איך האנושות לא מזדעקת על זה, שהוא יש לו שתי אבא, אין לו אמא. זה אבא וזה אבא, ואין לו אמא. נו מה, אז עכשיו איזה גויים, הם גדלים, הולכים לבתי ספר, אחד כזה חזר בתשובה, טוב? נגיד חזר בתשובה. נו, עכשיו לך תחתן את הבת שלך עם אחד כזה, אתה לא יודע מה קורה. וזה עוד אצל חילוני שחזר בתשובה. מה תגיד אצל דתיים? שאני לא אפתח את הפה, שהשם יסגור את הפה, שאני לא אדבר עכשיו על זה. מה שהולך אצל החרדים בתוך הרחובות, בתוך הבתים, שם ישמור. פלא שאנחנו בכלל עוד השמש זורחת, פלא שהשם עוד מרחם עלינו. ולכן יש גויים מדברים עברית בינינו, יש ערב רב, לא חסר, ארגונים למיניהם, שהולכים ומצלמים לך עם הפלאפון, את החיילים, נו נו, תגיד לו, תגיד לו, ומתחיל לעצבן אותו, בוא נאמר, אבל שיפול הטיל גם ייפול עליך, מה הטיל יגיד לו, לא, אתה שמאלני, בוא נלך ימינה על הימנים, אין היגיון, אין היגיון, הרי אתה את האינטרסים של עצמך אתה מחתי, אין היגיון, הקדוש ברוך הוא לוקח היגיון, לקח מהם ערב רב, זה התפקיד שלהם. ויש פושעי ישראל, יהודים לכל דבריהם, צאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, רשעים. אז את כל הרשימה הזאת, גרי שקר, גויים, ערב רב, פושעי ישראל, אני לא מדבר על אלה שגרים בארץ ישראל, שבכלל מתחתנים, כל מיני הולכים עם ערבים, הולכים עם ערביות, הולכים עם דרוזים, עם דרוזיות, עם פרקסיות, עם כל מיני סודניות, סודנים, הכל מתערבב, הכל מתערבב. כל אלה לא שייכים לעם ישראל. לא ראוי להם לראות בטובתן של ישראל בגאולה. ולכן במלחמה, החוצה. כולם החוצה. איך החוצה? כל אחד לפי הזכות שלו. אחד עמק בשרו, אחד ידו תיקח בידו, אחד חרב יש ברעהו, אחד ימות מהפצצות, אחד ימות מהפחד, אחד כל אחד ממה שהוא. ועד שזה נאמר בנייך ומהרסייך, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מה זה ממך יצאו? אני אוציא את כולם ממך, שתישארי סולת נקייה, קו ונקי. אז נמצא ג' סיבות למלחמה. אחד, קידוש שמו הגדול בעולם. 2, להיפרע מאומות העולם. 3, לזכך את ישראל. אלה 3 הסיבות. עכשיו, מי זה גוג ומגוג? מי זה גוג? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יומה בדף יהוד עמוד א', חז"ל מנסים לזהות את האומות שכתוב בפסוק, בני יפת, גומר ומגוג, ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס. חז"ל אומרים, גומר זו גרממיה, מגוג זו קנדיה.
עכשיו, קשה לומר שזה קנדה של היום. אז כמו שהזכרתי, הכל מעורבב, אנחנו לא יודעים אם זה קנדה, לא קנדה, כנראה שזה לא קנדה. אבל ככה חזל אומרים, בירושלמי מסכת מגילה פרק א' הלכה ת', גומר זה גרמניה, מגוג זה גיטיה. שועד הגיטיה, איפה גיטיה היום? לא יודע, אבל זה מה שחזל אומרים. כשיגיע גוג לכאן, נדע מי זאת שכינה אותה ירושלמי גיטיה, וכינה אותה הנביא מגוג. יוסף מתתיהו, יוסף בן מתתיהו, בספר קדמוניות חלק א' פרק ו', הוא כותב, הסיקיריקים בערי קפקז הם גוג ומגוג. קפקזים, בקיצור. קפקזים זה גוג ומגוג. עכשיו, לא הקפקזים יהודים, קפקזים יהודים זה יהודים. הוא מדבר על קפקזים גויים, שם גוג ומגוג, כך כותב יוסף בן מתתיהו, לא ידעתי מקור מאיפה הוא מביא איזה. אבל למעשה כל בר דעת יודע שקשה לתת אצבע מופנה מי זה גוג ומי זה הארץ שלו מגוג, וכך כותב המלבים על ספר יחזקאל, גוג וכן מגוג ארצו לא ידענו עתה מי הם, אבל הם בני יפת והם לא נימולים, והם התעוררו באחרית הימים אחרי שהתיישבו עם ישראל בארצם וישבו בשלווה עליה ויבואו עליהם למלחמה, וזה יהיה בהתעוררות על ידי הקדוש ברוך הוא. אז הוא לא כתב מי, אבל הוא כתב לא נימולים. אז אולי אפשר ללמוד מכאן שזה הנוצרים, אבל היום גם הערבים לא נימולים. היום הערבים, אמר לי איזה ערבי אחד, שלא עושים כבר, פעם היו עושים בגיל 13, אחר כך הורידו את זה לגיל כמה ימים, לא הקפידו, והיום הרבה ערבים בכלל לא נימולים. אז יכול להיות שהוא מדבר על לא נימולים, בני יפת, אין לי מושג מי הם. המלבים כותב שם בפסוק י"ז, השם גוג והשם מגוג השתכח באחרית הימים, עד שלא ידעו מי האומה שנקראת כך בפי הנביא, ורק כשיבוא אל ארץ ישראל יבינו ישראל מי זה גוג ומי זה מגוג. ככה כותב המלבים. מלבים יש לו ביאור מדהים על כל הנביאים וכתובים. הרד"ק כתב דבר עוד יותר מפתיע. רבנו דוד קמחי, הוא כותב שם בפסוק ח', כמובן ספר יחזקאל ל"ח, בני מגוג סגורים בסוף הצפון, כי איסגרם, סגרם היינו, אלכסנדרוס, הוא מדבר על אלכסנדר מוקדון, אחרי הערים שלא יצאו משם עוד. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא יודעים מי אלה. לא תגיד זה אמריקה, זה רוסיה. יש פראיים, אומה פראית, שנמצאת מאחרי איזה ערי חושך, ויבוא היום והם יצאו משם. ככה כותב הרד"ק, כדבריו משמע בקיצור השלה, שער ג' פרק י"ב, והוא כותב, גוג ומגוג שוכנים אחרי דלתות ברזל, צורותיהם אנושיות, מידותיהם כבהמות, לא ידעו הנהגה ולא מקח וממכר, לא סחורה ולא אומנות, לא חרישה ולא זריעה, והם יבואו להילחם באחרית הימים על ישראל. לפי זה אין לנו אפילו מושג מי אלה. אז למה שהם יבואו עלינו? מה עשינו להם? מה עשינו להם? לא עשינו כלום, אבל השם רוצה להיפרע ולעשות את שלושת המטרות שהזכרתי. ולכן הוא התעורר. זה קצת דומה לעשרת השבטים, לא? זה לא הזכיר לכם את עשרת השבטים שנמצאים אחרי הרי החושך? וכשעשרת השבטים, כשגוג ומגוג יצא מהדלתות נחושת שלו, בהנחה שהפירוש של הרד"ק מדויק, יכול להיות דווקא פירוש אחר מדויק, שזה כן איזה אומה. אנחנו לומדים פירושים של רבותינו הראשונים שפירשו את הנביאים כתובים. אנחנו לא יודעים כלום, רק מה שיש לנו, מה שאנחנו יונקים. אז מצינו מחלוקת בין הפוסקים. יש אומרים, זה אומה כאן בעולם הזה, כולנו מכירים אותה. ויש אומרים, זה אומה סגורה, חשוכה, מאחורי דלתות נחושת, ערי ברזל, לא יודע מה. יש מחלוקת בזה, מתי שזה יקרה אנחנו בוודאי נדע. דומה לזה יש מה שכותב הזוהר, ויחי רש למדי עמוד ב', הזוהר כותב שכשיצאו אלה, יצאו אלה. זאת אומרת, כשגוג ומגוג יצאו מהמקום שלהם להילחם בנו, השם יפתח לעשרת השבטים את הדלת, והם כולם יבואו לירושלים לעזור לנו להילחם איתם. זה הלשון של הזוהר על בני ראובן. זוהר ויחי רש למדי, אמר רבי שמעון, זימנין אינון בני ראובן לאק חתרין קריבין בגוב ארעה. יבואו בני ראובן וילחמו בתוך ארץ ישראל שתי מלחמות. כוחי וראשית עוני יתר סט ויתר עז. כוחי בגלות המצרים, ראשית עוני כשיצאו חלוצים ראשי גייסות לכבוש את ארץ ישראל, יתר סט גלות אשור, יתר עז, זימנה דמלכה משיחה. יתער בעלמה אינו נפקין גרור קרבין בעלמה וינצחון, ויתקפון על העממיה ובני העלמה ידחנו מנה יורטטון כמיו. כולם יפחדו מהם, אלה כולם, כל אחד, יבוא יעשה לו בו, הוא מת. מפחידים, מאיימים.
משמע מהזוהר ויחי שרק בני ראובן יבואו למלחמה, לעומת זאת אני ראיתי בזוהר חדש סמכתת שכל עשרת השבטים יבואו למלחמה, אנחנו מעדיפים שכולם יבואו, למה לא? שילחמו, שיגמרו את כולם. עכשיו, אז יש בזה מחלוקת מאוד גדולה בפוסקים, מאוד גדולה. מתי יבוא המשיח? לפני המלחמה, אחרי המלחמה יש חילקו שמשיח בן דוד יבוא אחרי, משיח בן יוסף יבוא לפני, יש בזה הרבה מחלוקות, אני לא נכנס, כדאי לפתוח את הלכות מלאכים, פרק י' ברמב״ם, שהוא כותב שאין אנחנו יודעים הדברים האלה איך יהיו עד שיהיו. אבל סוף סוף, עכשיו אנחנו נדבר קצת על איך תיפתח המלחמה. קצת נבואות קרובות, לא דברים רחוקים, לא מעבר לים ולא בשמיים. אז קודם כל צריך לדעת שהמלחמה הזאת גוג ומגוג היא תוצאה של מתחים ומשקעים וחילוקי דעות ואגרסיות של האומות במשך שנים על גבי שנים. זאת אומרת, זה לא שיום אחד אנחנו נתעורר בבוקר, פתאום כל הארץ תירעד, וכולם יפסו מחסם האח, עכשיו התחילו גוג ומגוג. לא, זה לא יהיה ככה, זה לא יהיה ככה. יש הדרגתיות. אז קודם כל יש מתחים בין האומות, היום יש מתחים בין האומות, קודם כל סין, יפן, יפנים, הסינים, יש להם רבינה על ארצות הברית שהפילו עליהם, על נגסקי ואורישימה, או הפילו עליהם פצצת אטום, תכף נראה את הנבואה של הזוהר, שהם יבואו על ארצות הברית, תכף אנחנו נראה. אבל סוף סוף, כיוון שיש חשבונות, מה שנקרא, באשכנזית. חשבונות בין האומות, זאתי ככה, חכה אנחנו יבוא היום שלה כל קל ביג'יל יומו, חכה אנחנו נטפל בהם. ואחרי זה אלה, הם כולם מתחמשים, גודלים, כל הופך להיות מסווג, וכולם מנסים להיכנס לתוך המחשבים של השני, והמחשבים של הפנטגון, ורוסיה למחשבים של ישראל, וישראל למחשבים של ארצות הברית, וכולם מנסים לגנוב מידע כדי לדעת מה השני מתכנן. בקיצור, יש כאן התחמשות, לא רק התחמשות תחמושת, אלא גם התחמשות של ידע, של אינפורמציה על מה קורה אצל האויב. עכשיו, כשחזל דיברו על גוג ומגוג, הם מדברים על החלק האחרון של המלחמה. תהיו איתי, זה חשוב מאוד, תזכרו את זה. מלחמת גוג ומגוג היא מלחמה של שנים. החלק האחרון של המלחמה קוראים לזה חזל גוג ומגוג. אבל לפני החלק האחרון, הדובדבן של הקצפת, השוס של המלחמה, יש עוד הרבה מלחמות קודם לכן. וכל המלחמות האלה זה מלחמות שקוראים אותם חזל מלחמות תנינים. תכף נדבר במלחמות תנינים, אבל קודם כל שתבינו את הרעיון, גוג ומגוג זה סוף המלחמה. לפני זה יקדימו לזה הרבה מלחמות ואינטריגות וכל מיני קונפליקטים ומאבקים וארגונים שיהיו בתוך המלחמה שיתחילו לעשות סיסה בין אומות העולם. אז יש כמה שלבים, אני מתחיל שלב ראשון. אתם כותבים? כמו שאתה כותב? יופי. שלב ראשון יתחילו האומות להתגרות אלו באלו. דונלד טראמפ, ערבים לא ייכנסו אצלנו לארצות הברית. מדינה כך וכך. הערבים, ככה? אנחנו נעשה את זה, עכשיו נעשה באום. האום שייך לערבים, זה לא שייך לכל האומות. זה ערבי ידוע, מובהק. אפילו השרת החוץ של ארצות הברית היא באלם, איך שהאום רק על ישראל. לא מדברים על לא מדברים בכלל על כל מה שפצצה אטומית של איראן, לא מדברים בכלל על זה שטובחים בערבים במדינות ערב על ימין ועל שמאל, רק בין השני, ישראל, ישראל. אז עכשיו מה שהקדוש ברוך הוא עושה, מתחיל להביא את האומות שהתגרו אחת בשנייה. זה שלב ראשון. שלב שני, יאיימו אחת על השנייה בפתיחת מלחמה. שלב שלישי, פתיחת מלחמה עם איומים יותר חמורים, עם נשק, נשק בלתי קונבנציונלי, נשק אטומי, זה הכל יהיה דיבורים. בינתיים לא יהיה שום מעשים, אבל איומים. משהו שהאנושות תחרד, איך יהיה מציאות כזאת שמדינה תאיים באטום, מדינה תאיים בנשק רדיואקטיבי, אבל ככה יהיה השלב היותר מתקדם, איומים, רק איומים, בינתיים זה רק דיבורים. שלב הבא, יחידים וארגונים עצמאיים יתחילו לפעול לעשות פיגועים ולעורר את העולם למלחמות. זאת אומרת, יש כל מיני ארגונים, כמו דאעש, כמו חיזבאללה, כמו אל-קאעידה, אל-פדידה, קאעידה, כל מיני כאלה, משה. כל מיני ארגונים
והארגונים, ג'יהאד האסלאמי, יש הרבה הרבה. כל הארגונים האלה יתחילו לעשות מלחמות. עכשיו, איפה הם יעשו מלחמות? יעשו מלחמות באירופה, יעשו פיגועים בצרפת, יעשו פיגועים בארצות הברית, ואז כולם יתחילו להתרעש. האיומים שדיברו יתחילו לחשוב על זה ברצינות, אולי באמת כדאי, אנחנו אוכלים אותה בגלל האומה הזאת. אז השלב הבא זה יחידים וארגונים יתחילו להציס את העולם, פה פיגוע, פה פיגוע, פה בעיה ברכבת, פה בעיה במטוס, פה בעיה בזה, טק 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 טק, עד שלאט לעולם, העולם מתחמם. עכשיו מה שיהיה, מתחת לפני השטח יהיו מדינות שיתמכו בארגונים האלה. אין תמיכה כלכלית לספק להם חומר וכוח וסחורה, ואין תמיכה מנטלית. תמשיכו, תעשו, זה. עכשיו, מה שיהיה בשלב הבא, תתחיל להתעורר מלחמה. בהתחלה בלי נשק בלתי קונבנציונלי, כמו שהזכרנו, עם נשק רגיל, ואז מלחמה אחת, מדינה אחת, תתחיל עם מלחמה שנייה, וטילים ובעיות, ולאט לאט יתחילו עם נשקים יותר חמורים. עכשיו, זה בדיוק מה שחזל אומרים במסכת מגילה י' ז' סנדרין צדיק ז', שישית קולות, שביעית מלחמות, מוצאי שביעית בן דוד בא. מה הפשט? שישית קולות, איזה קולות? קולות של האיומים, אומה אחת מאיימת על האומה השנייה, אחת אומרת התגרות של אחת בשנייה, שביעית מלחמות. זאת אומרת, השלב השישי יהיה קולות, השלב השביעי יהיה מלחמות. יופי, השלב הבא... כולה מלחמה על ארץ ישראל. זה כבר השלב שחזל קוראים אותו גוג ומגוג. זאת אומרת, הבנתם שגוג ומגוג, כל ההתחלה שלו זה בכלל לא הגוג ומגוג הגדול שאנחנו מדברים בו. אלה מה שחזל קוראים מלחמות תנינים. אבל המלחמת גוג ומגוג הגדולה זה כשכולם יבואו להילחם עכשיו על ירושלים. עכשיו בואו תשמעו קצת נבואות של הזוהר, תחזיקו חזק, אני בטוח שלא שמעתם את זה מעולם. זה כבר כמה שבועיים שלוש אני רק עובד על השיעור הזה. רק לאסוף לכם חומר מה שעתיד לקרות. דברים מבעילים, מבעילים מה שכותב הזוהר. עכשיו, יש לנו שלושה נבואות. שלוש נבואות. יחזקאל למד ח', יחזקאל למד ט', זכריה י' ד'. אלה הנבואות העיקריות שמדברות על המלחמה. אלה לא נבואות כפולות. זה לא אותו דבר במילים אחרות, אלא כל אחד בא ומתנבא דבר אחר. יחזקאל למד ח', התחלת המלחמה, גוג ומגוג והארצות שאיתו באים לארץ ישראל, לגבולות, ועושים מלחמה בגבולות ארץ ישראל. זה יחזקאל למד ח'. יחזקאל למד ט', מלחמה על ערי ירושלים. הנביא קורא לזה ערי ישראל. הם עוד לא הגיעו לירושלים, זה המלחמה השנייה. המלחמה השלישית זה זכריה י"ד, מלחמה בירושלים עצמה. שאת כולם הוא יביא לירושלים על המלחמה. עכשיו, למה? אמרנו שכולם צריכים במקום המשפט שם יהיה הרשע, ושם הקדוש ברוך הוא מביא את כולם. זה שלושת האירועים העתידיים, ולכן אתם תראו שחזל אומרים סנדרין צדיק זין עמוד ב', תראו איזה חזל מקסים. שלח רב חנן בר תחליפה לרב יוסף. מצאתי אדם אחד ובידו מגילה אחת כתובה אשורית ולשון הקודש. אמר, הלכתי ברחוב ופתאום ראיתי איזה זקן כחוש, אני שבור, גם נדף ונורח, והיה לו איזה מגילה עתיקה, ואני מתעניין בעתיקות, אתה מכיר אותי, שאלתי אותו, זו מניין לך? אמר לי, לחילות של רומי נזכרתי, אני תפסו אותי להיות חייל של הרומאים, ובין גנזי רומי מצאתיה. הלכתי לתוך הספרים שלהם ומצאתי שם איזה כתב עתיק, אולי כשהחריבו את המקדש שלכם, לקחו את זה משם, מאחד החכמים שכתב את זה. מה כתוב במגילה העתיקה הזאת? וכתוב בה, לאחר 4,291 שנה לבריאת העולם, העולם יהיה תום. מהם מלחמות תנינים, מהם מלחמת גוג ומגוג, והשאר ימות משיח. עד כאן לשון השס. ואני שואל, אם מלחמת גוג ומגוג זה מלחמה אחת, למה כתוב במגילה שמה? מהם מלחמות גוג ומגוג. למה מלחמות? מלחמת. אלא ודאי, כמו שהסברנו, מלחמות, שלושה מלחמות יהיה. מלחמה אחת בגבולות, מלחמה שנייה על ערי ירושלים, מלחמה שלישית בתוככי העיר ירושלים. ומה זה מלחמות תנינים? רש"י פירש מלחמות תנינים דגים. טעימה עצומה. מה אכפת לי שהדגים נלחמים אחת עם השנייה? מה אכפת לי דגים? מרשה תמה על רש"י, ומרשה כותב, איך דגים? מה שייך דגים? אז מרשה כותב נבואה. תקשיבו את המרשה.
מרשה כותב, תנינים היינו אומות העולם. זה הלשון של המרשה. שיהיו מלחמות עובדי כוכבים קודם מלחמות גוג ומגוג וביאת משיח. זאת אומרת, כמו שהזכרתי, שגוג ומגוג זה השלב האחרון, אבל לפני זה יתחילו להתעורר מלחמות ביניהם. היד רמה עליו השלום רבנו מאיר הלוי אבולעפיה, נולד בשנת 1170 בעיר בורגוס. איפה זה? ספרד, בורגוס. והוא ביאר, מה זה העולם יתום? כמו שאין אבא בבית, הילדים רבים. שיש אבא, הילדים פחדים, אבא בבית, הוא המחליט. אבל כשאין אבא, הילדים רבים, ככה ייראה כאילו הקדוש ברוך הוא כל כך הסתיר פנים, שיתחילו האומות לריב אחד עם השני. העולם יתום. מהם מלחמות תנינים, כותב היד רמה. מה זה תנינים? המלכים שמלכותם על הים, או על היאור נקראים תנינים, כמו אצל פרעו, הנני עליך פרעו, מלך מצרים, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו. זאת אומרת, הוא מבאר שהמלחמות יהיו בין אלה שיושבות על הים. מלחמות שיושבות, אולי קוריאה? קוריאה על הים, יפן, סין. אלה שיושבות על הים, מהם יתחילו המלחמות, וזה מלחמות תנינים. על דרך הסוד, זוהר בו למדלת, זוהר תרומה קופה עם וב, תנינים רמז לזון דקליפה, סמך ממותנים, למד יוד למד יוד תאפי תנין, וכשהם נלחמים אי ובעלה, הוא ואשתו, נהיה מלגן בעולם, ולכן מלחמות תנינים זה רמז לסמך מם, מה שנקרא בעברית שכה ריאקציה, יש ריאקציה בסיטרה אחרה, ואז ממילא הכל נרגש כאן בעולם הזה. בספר אפיק ים, הוא פירוש קדמון, והוא כותב, מלחמת תנינים, מלחמה בין ישמעאל לאדום, שהם שתי התנינים הגדולים. עכשיו, תחזיקו חזק מה שהוא כותב. מלבים כותב, יהיו הלוחמים מצד אחד מצרים ואשור ואילם, שהם הישמעאלים, ומצד שני, משך ותובל ונסיכי אדום ממלכות צפון. מה שמשמע, יהיה מלחמה בין אדום לישמעאל. והדברים הכי ברורים שמצאתי מי זה גוג ומגוג, זה דון יצחק אברבנאל. עכשיו דון יצחק אברבנאל היה שר האוצר של ממלכת פורטוגל, אחרי שהוא ברח מפורטוגל הוא הפך להיות שר האוצר של ממלכת קסטיליה שבספרד, ומי לא זוכר מה קרה ב-1492 גירו ספרד הידוע, שאיזבלה המרשעת אמר לה הכומר, אם את רוצה שיתחפר לך החטא של ישו שמת, את השארת פה את כל היהודים, נתת להם מקלט ומחסה, תשכרשי את כולם. והיו כאלה אנוסים שהמירו את הדת שלהם, וכאלה שעזבו את כל, את כל ספרד, ואז היא אמרה לו, אבל אתה אדון יצחק נשאר איתנו, אמר לה, אם את מגרשת את עם ישראל, אני הולך איתם בגלות. אמרה לו, צא בחוץ. יצא בחוץ, עזב אותה, והלך לנפולי שבאיטליה, ושם היה היועץ של מלך איטליה. תראו איזה דון יצחק אברבנאל, איזה גינוני מלכות, לאן הגיע. והיהודים היו שבורים מהגירוש, והיה להם כל כך קשה, עד שהוא החליט לכתוב שלושה ספרים. והספרים שדון יצחק אברבנאל כותב כל ספר בצבע. מעיינות הישועה, ישועות משיחו, משמיע הישועה. ואלה שלושה ספרים שמדברים על הגלות ועל גוג ומגוג ועל מה שעתיד לקרות, והוא כותב בביור שלו על ספר זכריה, גוג ומגוג הם הישמעאלים שנמצאים בצפון ארץ ישראל. הכי ברור מכולם. איזה זה צפון ארץ ישראל מצפון תפתח הרעה? בבל, איראן, שם זה גוג ומגוג. כך כותב דון יצחק אברבנאל, הכי ברור. ואותם כבר באו על ירושלים פעמיים, תקשיבו את הנבואה שלו כי זה לא נתפס בשכל מה הוא כותב. הראשונה היא כשבאו בני אדום חיל הרומאים שהיו מושלים בארץ ישראל מן העת אשר לחדה טיטוס עד אשר באו אותם ישמעאלים עליהם ולקחו אותם ארץ ישראל בחוזקה והחריבו חיל הרומאים שהיו יושבים עליה. זאת אומרת, באו הישמעאלים וסילקו את טיטוס, זה פעם ראשונה שהישמעאלים נלחמים עם האדומים, סילקו את טיטוס, לקחו את הר הבית. פעם שנייה באו בימי הצרפתים ושאר הנוצרים, מה שנקרא המסעות הצלב, הגיעו לארץ ישראל, כבשו וישבו עליה פיהי שנה, ושבו הישמעאלים ההם והילחמו איתם וגירשו אתם. מי שבאמת בקיא בהיסטוריה הירושלמית יודע שכשהנוצרים במסעות הצלב הגיעו לירושלים, הם עשו את הר הבית, את המסגד עומר וכיפת הסלע, עשו את זה כנסייה. זה היה כנסייה, אולי חבל שלא החריבו, אם היו מחריבים היה יותר קל, אבל הם לא החריבו, פשוט עשו את זה כנסייה, ואחר כך באו הערבים וכבשו את הכנסייה שלהם, היינו את המסגד, הוציאו את הפסלים ועשו אותה עוד הפעם מסגד. נמצא פעמיים, הישמעאלים ניצחו את האדומים,
והפעם השלישית היא עתיד לבוא. למדנו מזה שגוג ומגוג הם הישמעאלים הדרים בפאות האם, ושאותם שבאו בשתי פעמים אחרים הם יבואו לעתיד לבוא לכבוש את ירושלים מידי הנוצרים המחזיקים בה, כמו שפירשתי במעייני הישועה, תימה גדולה. הנוצרים מחזיקים בירושלים, ויבואו הישמעאלים פעם שלישית לכבוש את ירושלים מהנוצרים. אבל הנוצרים לא שולטים בירושלים. אז בואו תראו את הזוהר חדש בדף סמכתת עמוד א', שכותב שהנוצרים העתידים לשלוט על ירושלים. כותב, התקנשו בני אדום על ער הקדישה והתפסו לה, והשלטו נעלה 9 ירחי. 12 חודשים הארץ הזאת תהיה בשליטת הנוצרים. ואז מה שיקרה, הישמעאלים יתעצבנו שלקחו להם את המסגד ואת האוטונומיה, ואז יבואו הנוצרים, הישמעאלים על הנוצרים, ואז תיפתח המלחמה. משמע מכאן שבכלל לא מדובר עלינו. הם נלחמים ביניהם, שטן ביניהם, סכסכתי מצרים, במצרים חרב תבוא בלבם כשתותם תשברנה, ואנחנו בכלל כלום. אבל תכף תראו שזה בכלל לא פשוט. מה שכותב האברבנל ביחזקאל המדבט ממש נבואה. עתידים הנוצרים בני אדום אשר בארצות המערב ורומא ואיטליה ללכת לכבוש את ירושלים ואת כל ארץ ישראל. והישמעאלים כשישמעו את זה שהנוצרים תפסו את ארץ ישראל, יקנו קנאה גדולה על היות הנוצרים לוקחים להם את העיר ירושלים, ואז יבואו עליהם למלחמה. עכשיו בעיניי זה תימה גדולה כל הסיפור הזה שהנוצרים ישלטו על ירושלים. למה? כי זה זוהר מפורש להפך. זוהר פרשת ועירה למדבט עמוד ב', זימנים בני ישמעאל התאר הקרבים תקיפים בעלמה. עתידים הישמעאלים לעשות קרבות קשות בעולם, ולתקן שבני אדום עליהו יבואו האדומים עליהם, וער הקדישה לא יתמסר לבני אדום. אז הזוהר כותב שארץ ישראל לא תתמסר לבני אדום. אז איך אומר הזוהר במקום אחר שבני אדום ישלטו? אז כנראה שצריך להגיד שמדובר כאן על תקופות. בהתחלה ישלטו הנוצרים. ואחרי שישלטו הנוצרים, יבואו הישמעאלים ויקחו מהם. ובפעם השנייה, ער הקדישה לא תתמסר לבני אדום. אבל כבר חייב ליישב את כל השיטות האלה של הזוהר. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שזה באמת תימה גדולה, מי יודע, אולי דונלד טראמפ הנשיא, שמתגרה בישמעאלים היום הרבה, זה הניצוצות. אני לא אומר שלא תבואו תתפסו אותי עוד 4 שנים שהורידו אותו מהמלאכה שלו ואז יעלה איזה מישהו אחר, זה דונלד טראמפ או יעלה דונלד דאק. אז אני לא אומר שעכשיו יעלה מישהו אחר, תגידו, רב מאיר אליהו אמר שזה ההתחלה. לא אמרתי, לא, נקי, אני, ידי שטופות, אין לי רוח הקודש, לא בא להגיד עליכם, וגם אם אני כתבתי איזה משהו בספרים שלי שהראיתי עצמי חכם, או שאמרתי משהו בדרשות שלי שנשמע גאווה, אני אפר ואפר, וכל מה שעשיתי בטל ומבוטל, וכל מה שאמרתי וכתבתי שראה עצמי כאילו אני משהו ואני לא. השם העדי שלא רוצה שום טיפה של כבוד יותר ממה ש... יותר מהכבוד של התורה שהוא בכלל לא בשבילי. ולכן, אני לא בא להגיד לכם שיש לי רוח הקודש ואני צופה ונגלה על אליהו הנביא ואמר לי שבאמת דונלד טראמפ זה ההתחלה שהוא מתגרה. אבל לפי מה שקורה פה, זה נראה ככה. וככה מובא בילקוט שמעוני ישעיהו רמז תף צדיק תת. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח בא, ומות העולם מתגרים אלו באלו. מלך פרס מתגלה במלך ערבי. מי זה מלך פרס? חמני ג'אן, הוא מתגלה. השני היה חמני ג'אן. הלך הוא? עכשיו רוחני או גשמי, מה הוא? והלך מלך ערבי לארם ליטול לצמם, וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם כולו. תראו, מלך פרס מחריב את כל העולם כולו. אז עכשיו, מי זה מלך פרס שיחריב את כל העולם כולו? יציל עליהם פצצה. וכך כותב גם בזוהר קוף סמך וו עמוד א'. בקיצור, הזוהר כותב שמה שהוא יהרוג את מלך המשיח, והוא ישלוט על ער הקדישה תריסר ירחי. נמצא שגם הישמעאלים ישלטו בארץ ישראל י"ב חודש. לפי כל הסיכום, בקיצור אין זמן, י"ב חודש האדומים, י"ב חודש הישמעאלים, הישמעאלי, המלך הישמעאלי יהרוג את משיח בן יוסף, והוא המלך הערבי, ואז כולם יקילטו, רגע מה עשינו פה? למה אנחנו פה במלחמה בכלל? ואז כולם יבואו על ישראל. מלחמה על ירושלים ועל עם ישראל. והינו נערב רב ראשייה, כותב הזוהר בעלותך קנ"ג עמוד ב', הצטרפו בעי מלחמה, הצטרפו. עכשיו יש לי עוד המשך לשיעור,
מה נעשה? לא הספקנו. שזה תיאור המלחמה אצל יחזקאל, המתחת, שהוא מתאר שמה שיהיו טילים בשמיים עד שלא תיראה השמש. יהיו מטוסי קרב עד שלא ייראה השמש. יש הרבה מה לדבר על המלחמה הזאת, אבל העיקר זה שאנחנו צריכים להתחזק. מה יעשה אדם ינצל ממלחמת גוג ומגוג? אומרת הגמרא סנהדרין צדיק ח', יעסוק בתורה וגמילות חסדים. מי שירצה את הספרים שלנו, רבותיי, והדיסקים שלנו, כל במחירי הקרן נמצא בחוץ. אז תזדרזו לקחת את הדיסקים, לקחת את הספרים, דיברתי באריכות על זה גם בספרים, והקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישורות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור יצרה לבך חכיר בעליהם תורה ומצוות שנמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.